אהלן מיקי. בוקר טוב. מיקי, ספר לי איפה אנחנו נמצאים עכשיו. הפרויקט שאנחנו בעצם עומדים עליו כרגע הוא נקרא בית המילואים. זהו מבנה ייחודי והיסטורי, קיים למעלה מ-100 שנה, הוא נבנה בראשית המאה הקודמת, איפשהו בשנת 1920. הוא עבר מספר גלגולים כאשר בהתחלה הוא היה בית מלון, באמצע הזמן הוא שימש כמלון הרצליה. גדולי הדור באותה תקופה נהגו להתארח פה. לאחר מכן בסוף שנות ה-40 הוא עבר לרשות הצבא והוא ידוע כבית המילואים עד שנת 2004. ב-2004 המינהל העמיד אותו למכירה וב-2005 קנה אותו היזם משה אלון, שבעצם לקח את כל הפרויקט הזה כמבנה לשימור והפך אותו למבנה לשימור המושקע ביותר בארץ עד היום. המבנה הזה עצמו בנוי משש קומות. אנחנו כרגע בקומה השישית, וכמו שאתה רואה אפשר פה לראות את כל הנוף מעמק ישראל, חוצה הקישון, החרמון בראות טובה, כל המפרץ והנמל כמובן, ובחלק המערבי סטלה מאריס, בחלק המערבי שלנו עם המנזר, ודרומה לכיוון עתלית. המבנה הזה הוא מבנה בין שש קומות, הוא מכיל 9 דירות, ומאחוריו נבנה מבנה שמנסה לשמור על הזהות בין המבנה החדש והסגנון החדש לסגנון הישן. הוא נקרא נוף חנה על שם אמו של היזם משה. המבנה עצמו הוא המבנה היוקרתי היום באזור הצפון ובחיפה. אין כרגע דומה לו, לא מהבחינה של המיקום, לא מהבחינה של הנוף ולא מהבחינה של איכויות הבנייה. אוקיי, אז אנחנו כרגע עומדים מול הפרויקט נוף חנה. מיקי, ספר לי קצת בכמה מילים על הפרויקט הזה, מה מאפיין אותו? נוף חנה זה המבנה האחורי של הפרויקט. כאמור, לכיוון יפה נוף נמצא בית המילואים, והמבנה האחורי לכיוון שדרות הנשיא נמצא מבנה נוף חנה. מבנה בין 9 קומות, שיהיה בסופו של יום בין 10 קומות. מכיל סך הכל 28 דירות בשלב זה, במרכז מסחרי בקומת העמודים. כאמור, המבנה, השם שלו הוא על שם אמו ז"ל של היזם משה אלון. חתך האוכלוסייה שמגיע לפה הוא בדרך כלל חתך אוכלוסייה מבוגרת שמחפשת מתחם במיקום טוב, עם מערכת אבטחה מלאה, כולל מצלמות ומערכת עקיבה, חניון תת-קרקעי, מחסן כמובן לכל דירה, ונוף שאי אפשר לקחת מכל דירה, כאשר כל דירה שומרת על הזהות של הנוף שלה. החלקים שפונים לכיוון צפון נהנים מרחוב יפה נוף, המפרץ והים, כל דירה עם הזווית שלה. והמבנה האחורי נבנה כשפניו לכיוון דרום ומערב. אפשר לראות גם חלקים מרכס הכרמל שיורדים לכיוון הים, את רכס הכרמל במבט לכיוון מזרח. המבנה עצמו נבנה בשילוב כאמור של אבן וזכוכית, הוא שומר על זהות כמעט מוחלטת בין מבנה בית חנה החדש לבין בית המילואים הישן, שילוב של אבן וזכוכית, שתי מעליות, כמו שצריך, מבנה שמתאים למאה ה-21. מיקי, מי שרוצה לעבור לגור במקום היפהפה הזה, איך יכול לקבל פרטים נוספים, למי הוא צריך לפנות? באתר יש משרד מכירות, מוביל אותו איש השיווק איציק סגל מתיווך מוריה. אפשר בכל יום מ-10 עד 6-7 בערב לעבור דרך האתר, לקבל את מלוא הפרטים, תוכניות, חזיתות, ברושורים, קצת על המבנה והרקע שלו, ובשמחה נשמח להיפגש פה עם כל אחד. בימים אלה אנחנו במבצע שיווק רחב לגבי שיווק של הקומות העליונות. כאשר הקומות העליונות במבנה נוף חנה, האיכות שלהם שהיא קומה אחת על פני מרחב כל הקומה. יש כוונה למשוך פה אנשים מבוססים שיש להם עניין בשטח כזה, בגודל כזה ובמיקום כזה. ואם היה אפשר לנצל את הבמה של הכתבה הזאת,
לאלה שעדיין לא היו בפרויקט ולא הגיעו אליו, גם כדי ליהנות מאיכות השימור וגם כדי לראות את איכות הדיור, בפירוש מוזמנים לפרויקט. כאמור, הפרויקט הזה הוא מאוד מאוד ייחודי, לא נמצא בכלל ברמה הזאת באזור הצפון ובוודאי שלא ברכס הכרמל. Malum Rando passed away. You had that love.